שלום לכם רבי עופר. מה שלומך צדיק? לא צריך. כן? בשם השם נעשה ונצליח. זכות רבינו הקדוש, בזכות רבי נתן, בזכות כל הצדיקים, אדוני שפתי תפתח ופייג אותי תהילתך. נלמד היום בסייעתא דשמיא, תורה קט"ו, בליקוטי מוהר"ן. כתוב, ויעמוד העם מרחוק, ומשה ניגש על הערפל אשר שם אלוקים. זה קראנו לפני שבועיים, שבת קודש פרשת יתרו. יתרו. אז רבינו אומר כאן, כי מישהו הולך בגשמיות כל ימיו, ואחר כך מתלהב ורוצה ללך בדרכי השם יתברך. יהודי שהולך כל ימיו בגשמיות, מה הכוונה? אז יכול להיות גם כן יהודי שומר תורה ומצוות, קורא עיתים לתורה אפילו הולך למקווה. אבל מה? כל העניין שלו זה העולם הזה, העולם הגשמי. מה שמעניין אותו זה העולם הגשמי. רק מה, היות שיהודי לימדו אותו, חינכו אותו בדרך התורה והמצוות, או הוא חזר בתשובה וחינכו אותו שצריך ללמוד, להתפלל, אז בסדר, הוא עושה את זה. אבל כמו שאומרים, זה לא העניין שלו. העניין שלו זה הכסף, זה הכבוד המדומה, זה האוכל, הממון וכו' וכו'. פוליטיקה, זה מה שתופס אותו. בהכרח, מה לעשות? כמו שאומרים, הוא יהודי, יש לו ברירה, הוא חייב, מסכן, יש הלכה, לא? ואבוי אם לא, יש גיהנום. אז בסדר, מה יעשה? אז מסכן, אז הוא עושה את כל זה, אבל הוא לא מאמין שזה הנקודה. זה נקרא, הולך כל ימיו בגשמיות. אבל אחר כך נתלהב ורוצה ללך בדרכי השם יתברך. פתאום הוא מבין שזה לא הדרך. הוא מבין קט"ו. הוא מבין שהעולם הזה זה כלום. זה רק אמצעי לעבודת השם, אבל זה לא התכלית. התכלית זה עבודת השם. וממילא הוא רוצה, מתלהב ורוצה ללך בדרכי השם יתברך. אומר רבינו, אזי מידת הדין מקטרג עליו. אז יש מידת הדין שמקטרג על היהודי הזה ואינו מניח אותו ללך בדרכי השם יתברך. ולא נותן לו ללך בדרכי השם יתברך. הוא מזמין לו מניעה. המקטרג מזמין לו מניעה, כמו שאומרים, תוקע לו מקלות בגלגלים שלא יכול להתקרב לשם יתברך. אבל השם יתברך, אומר רבינו, והשם יתברך חפץ חסד הוא. הקדוש ברוך הוא חפץ חסד. אז מה השם עושה? הוא מסתיר את עצמו כביכול במניעה הזאת. והקדוש ברוך הוא מסתתר בתוך המניעה. כתוב פה בסוגריים בקטן עין למטה, עוד מעט נראה בחלק השני איך שרבינו מרחיב את הדיבור ומסביר את זה בטוב טעם ודעת, כל מה שהוא דיבר עד עכשיו. אז פה רבינו רק מדבר בקיצור, עד שהוא מגיע לפסוק, הוא מסביר את הפסוק ואז שוב הוא חוזר למה שהוא מדבר כאן. יותר בעריכות, יותר שנבין טוב. ומישהו בר דעת, מי שיש לו דעת, לדעת כי השם אלוקים, הוא מסתכל במניעה, הוא מוצא שם הבורא ברוך הוא. מי שיש לו דעת, עוד מעט נראה מי זה הבר דעת. הבר דעת זה משה רבינו, שהוא דעת כל ישראל. הוא, יש לו דעת, הוא יודע שבתוך המניעה, הוא מתבונן, מסתכל בתוך המניעה ומוצא את הקדוש ברוך הוא בתוך המניעה. כמו דאית בירושלמי, כמו שלמדנו במסכת תענית בירושלמי, פרק א', אם יאמר לך אדם, היכן אלוקיך, אם האדם יבוא ישאל אותך, איפה האלוקים שלך?
תאמר לו בכר גדול שברם. תגיד לו, ברומא. דהיינו, אתה הלכת ברחוב, היית בכותל מערבי נגיד, פגש אותך בן אדם, הוא ניכר על פניו שהוא אפיפיור. הוא אפיפיור בוותיקן ברומא, אבל הוא יהודי מסכן. הוא יהודי. הוא לא מסכן שהוא יהודי, הוא מסכן שהוא נהיה אפיפיור, זה המסכן. הוא שאל אותך, תגיד לי, חבוב, איך אני לוקח? וזאת אומרת, איך אני לוקח? תשאל, איך אני לוקח? אתה יהודי כמוני, אז איך אלוקים? לא, הוא כבר לא מאמין. הוא לא מאמין שיש אלוקים, הוא כבר אפיפיור. אז שואל אותך, איפה אלוקים שלך? הוא לא ידע לך. כמו הרשע בהגדה, מה העבודה הזאת לכם? אז תאמר לו, אומר הירושלמי, תגיד לאותו אפיפיור יהודי, בעולם נמצא שם איתך. אתה בתור אפיפיור בוותיקן, בעולם שם גם איתך. תאמר לו בכך גדול שברם, שנאמר, יש פסוק בישעיהו נדמה לי, אלי קורא משעיר, לקדוש ברוך הוא אלי, להשם, קורא משעיר, קוראים אפילו משעיר. אבל אומר, אז ממילא רואים שהקדוש ברוך הוא נמצא אפילו במקומות הכי מטונפים, הכי מטונפות, גם בעולם נמצא. אבל אין דרגה יותר ירודה, אין שאול תחתית יותר משיהודי נהיה אפיפיור. זה כבר השיא. זה כמו שאומרים, זה המדורה השביעית של הגיהנום של העולם הזה. זה הכל, זה השיא. אין יותר נמוך מזה. נו, אז אם בעולם אפילו נמצא בכזה מקום מטונף, אז ברוך השם, אנחנו יהודים, ברוך השם. נמצאים בארץ הקודש, לא אפיפיורים, מאמינים בשם, אומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד בוקר וערב, ברוך השם, שומרים שבת, יום כיפור, מאמינים שיש עולם הבא, מאמינים בשכר ועונש, מאמינים בכל, ברוך השם. רק מה, יש לנו כולנו יצרים, כל אחד והיצרים שלו, שמתגבר פה לפעמים תאווה ידועה ונופלים. פעם נופל בתאוות אכילה, פעם נופלים בתאוות ממון, פעם יש קנאה ושנאה, פעם יש שרות עין, יש גאווה. אבל זה לא שאנחנו רוצים, מחפשים ורוצים את זה ומתחננים על זה, תביא לנו את זה. המציאות של החיים מביא את כל זה. הגוף האחור הזה, כל היצרים וכל הפיתויים, בפרט בדורנו אנו, אז אדם מסכן נופל, אבל זה לא הוא, זה לא המטרה שלו. אז אם הקדוש ברוך הוא נמצא בכזה מקום ירוד, אז ודאי נמצא איתנו. וברגע שאתה רואה שיש לך מניעות, אז אל תחשוב שבעולם כביכול לא רוצה אותך. כאילו אין לך תקנה, תאהבו אותך לילה. לא. תדע לך, בתוך המניעות שלך, בתוך כל התאוות והמידות רעות שלך, גם בעולם נמצא. ומשם, עוד מעט נראה, רש"י רבינו אומר, שמשם די כי אפשר להתקרב אליו יתברך. תכף נראה. אז אומר רבינו, ומי שאינו בר דעת, ומי שאינו בר דעת, כשורה המניעה, חוזר תקף לאחוריו. מי שהוא לא בר דעת, אין לו דעת, לדעת כהשם אלוקים. אז הוא רואה מניעות, הוא רוצה להתקרב לשם. הוא רואה, יש קשיים, יש התגברויות של יצרים, ודווקא אפילו לפעמים, דווקא כשהוא מתעורר על עבודת הבורא, הוא רואה שנהיה אפילו יותר גרוע. נהיה יותר קשה. אז חוזר תקף לאחוריו. אז הוא חושב כאילו לא רוצים אותו, אז הוא עושה פרסה, אומר סליחה, טעיתי. כאילו הוא מרגיש שנכנס לאיזה כפר ערבי. ככה הוא מרגיש. מרגיש ממש עוינות. מה זה? עד היום כעסתי, חודשי חופשי, לא אכפת לי. לא כעסתי כל כך. עד היום שפגמתי בברית, ולא אכפת לי, בסדר. לא פגמתי, היינו פגמים. פגמתי, אבל סביר. הכל היה סביר. עד היום ביטלתי מתורה ודיברתי לשון הרע ועשיתי מה שבא לי. אבל הייתי נורמלי, הייתי אדם נורמלי, לא השתגעתי. פתאום אני רוצה לחזור לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לקחת את עצמי לידיים, להתקדש, להתאר, לא לדבר יותר לשון הרע, לא לחלוס יותר, לא לשנוא יותר, לא לקנות יותר, לא להתגאות יותר, לא לפגום יותר בעיניים. פתאום אני יוצא לשדה, מתחיל לבקש תחנונים, מתחיל להגיד ליקוטי תפילות, מה קרה? אני רואה תוצאות הפוכות, נהיה יותר גרוע. פתאום מתגברים עליי כאילו כעסים, בחיים שלא כעסתי. פתאום אני שובר צלחות, פתאום אני נותן בעיטות, פתאום אני מקלל, תודה רבה צלחות. קרה לי. פתאום הייתי איזה מפלצת. מה זה?
אז מי שאינו בר דעת, כשרואה המניעה, חוזר תקף לאחוריו. ומניעה, אומר רבינו, הוא בחינת ענן וערפל. כי ענן וערפל היינו חושך. מה זה כשיש ענן וערפל? באמצע היום נהיה חשוך. אז רואים ענן וערפל, זה חושך. וחושך הוא לשון מניעה. רבינו אומר, מניעה זה בחינת ענן וערפל, כי הרי ענן וערפל זה חושך, וחושך הוא לשון מניעה. איפה רואים שחושך זה לשון מניעה? כמו שכתוב בפרשת בראשית, שאומרים את זה כל בוקר, בעקדת יצחק, שאברהם אבינו לא חסך ולא חסכת את בנך את יחידך. הוא לא מנעת את הבן שלך, יצחק, להעלות אותו לעולה. וחסכת זה אותיות חושך. מכאן רבינו לומד שמניעה, חסכת, לא מנעת, מניעה זה חושך. אז זה, וזה פירוש הפסוק. חסך מלשון... חושך. לא, שין ימנית, זה... מונע. שחוסכים ממך משהו, אז מונעים ממך משהו. כן, כן, כן. אז רבינו אומר רבינו, וזה פירוש הפסוק. ויעמוד העם מרחוק, כי כשרואים הערפל, היינו המניעה, עומדים מרחוק. העם שאין לו דעת, הוא רואה מניעות, הוא עומד מרחוק, הוא מתרחק. ומשה, שהוא בחינות דת כל ישראל, ניגש אל הערפל אשר שם אלוקים. הוא ניגש אל הערפל, לחושך, למניעות, עין אל המניעה, שבה בעצמה נסתר השם יתברך. משה רבינו לא נבהל מהמניעות. עוד שמענו בזה מפיו הקדוש. עכשיו הולך להסביר יותר בפורטות, יותר שנבין. הוא מאוד מאוד מעריך. הוא חוזר עוד פעם ועוד פעם חוזר. איזה 3, 4, 5 פעמים הוא חוזר. עוד שמענו בזה מפיו הקדוש שהוסיף לבאר העניין הנזכר לעיל. מה שהשם יתברך בעצמו מסתיר את עצמו בתוך המניעה כנזכר לעיל. ואמר, כי השם יתברך אוהב משפט. בורא עולם אוהב משפט. וגם הוא אוהב ישראל. למה הוא אוהב את המשפט? בהתחלה שהקדוש ברוך הוא הלך לברוא את העולם, אז הוא רצה לברוא אותו במידת הדין. אבל הוא ראה, העולם לא יתקיים במידת הדין. למה? איך שעושים עבירה, זהו זה. העולם יחזור לתוהו ובוהו. אם הולכים רק בדין, אין רחמים, אז אין תשובה, עשית עבירה, נגמר הסיפור, זהו זה. אז הקדוש ברוך הוא ראה, עם מידת הדין העולם לא יתקיים. אז הוא חשב לברוא את העולם במידת הרחמים. הוא גם ראה, רק במידת הרחמים גם העולם לא יתקיים. למה? אז כל הפושעים, כל הרוצחים, כל השם ירחם, יעשו מה שבא להם ואין מצור. אין מידת הדין, יש רק רחמים. אז אילו עליהם מורה של מלכות, יש את רעי חיים ולא. היה העולם הפקר, כל הרוצחים, כל האונסים, כל הפושעים, היו חוגגים, ולנו לא היה מה לעשות. אין דין, לדין ולדיין. תעשה מה שבא לך שמישהו. אז הוא ראה אי אפשר. אז הוא שיתף מידת הדין, מידת הרחמים ביחד. אבל העיקר זה רחמים, עיקר 95-99% זה רק רחמים. טיפה דין, קצת שיהיה סדר בעולם, שלא יהיה הפקרות. אז כשמידת הדין בא מקטרק, בעולם חייב כביכול לכבד אותו, הוא לא יכול לדחות, לנפנף אותו. הוא צריך את מידת הדין לקיום העולם. אז מצד אחד בעולם אוהב את המשפט, אבל הוא אוהב ישראל. אהבתו שאוהב את ישראל היא גדולה יותר מאהבה שאוהב את המשפט. ועל כן, כשמידת הדין מקטרג על מי שאינו ראוי להתקרב לשם יתברך. שזה כשמידת הדין מקטרג על מי שלא ראוי להתקרב לשם יתברך, לבלי להניחו, לא לתת לו להיכנס לדרך החיים, להתקרב לצדיק האמת או לדרך האמת. והשם יתברך הוא אוהב משפט. על כן הוא יתברך מוכרח כביכול להסכים להזמין לאותו יהודי מניעות, למונו מדרך החיים כפי הראוי לו, לפי מעשיו הרעים, על פי הדין והמשפט. כי הוא יתברך אינו יכול לדחות את הדין, כי הוא יתברך אוהב משפט כנזכר לעיל. אך מאחר שבאמת הוא יתברך אוהב ישראל, ואותו האהבה של ישראל היא גדולה יותר מהאהבה של המשפט, כנזכר לעיל, מה עושה השם יתברך? כי מצד אחד הוא מוכרח בורא עולם כביכול להסכים על המניעות למונו מן האמת, מחמת הדין והמשפט שעליו על אותו יהודי, כי הקדוש ברוך הוא אוהב משפט כנזכר לעיל. אבל אף על פי כן באמת למיתו רצונו וחפצו יתברך,
שאף על פי כן יתקרב האדם אליו יתברך. כי הוא אוהב ישראל יותר מהמשפט. אז הוא כן רוצה שהיהודי יתקרב אליו. על כן השם יתברך נותן רשות להזמין לו מניות. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? נותן רשות מקטרג להזמין לו מניות בגלל שהוא אוהב משפט. אבל מה הוא עושה? אבל אותך הוא אוהב יותר, והוא רוצה שכן תתקרב אליו. אבל הוא יתברך בעצמו, מסתיר את עצמו כביכול בתוך המניות. ומישהו בר דעת, מי שיש לו דעת, שמקורב לצדיק האמת, ומקבל את הדעת האמיתית של הצדיק האמת, יכול למצוא את השם יתברך בתוך המניות בעצמן. הוא יכול למצוא את הקדוש ברוך הוא בתוך המניות בעצמן. עכשיו רבינו אומר דבר מאוד מעניין, כי באמת אין שום מניעה בעולם כלל. באמת אין שום מניעות. אבל על איזה מניעות מדובר? אמרנו מקודם, איזה סוג מניעה, אפילו איזה סוג מניעה, שיהודי נפל כל כך, רבינו מביא ירושלמי, אם יאמר לך אדם היכן אלוקיך, אתה אומר לו בקרא קדוש וברם. מדברים פה על יהודי שכל כך ירד, שהוא כל כך נמצא בכזה מניעה, כזה חושך, שמניעה זה רבינו אומר זה חושך. איזה סוג חושך? על איזה סוג יהודים מדברים? אני בשכל, פנטה שלי, מה הייתי אומר? בסדר, יהודי סביר, אתה יודע, פה ושם יש לו קצת בעיות. אז כזה בן אדם אני יכול להבין שרבינו אומר, קדוש ברוך הוא עמו איתו ואצלו. אבל על יהודי אפיפיור, בטח מחוק הוא כבר כלפי השם. אין לו תקנה לעולם ועד. הוא מהגיהנום כבר לא יצא לעולם ועד. אם ייגמר גיהנום, בעולם יברא בשבילו, ונטו גיהנום מיוחד בשבילו. ככה אני הייתי אומר. אני מסתות שוקולדה. אבל רבינו אומר לו, על איזה מניות מדברים? על איזה סוגי חושך מדברים? על איזה סוג עבריינים ופושעים? מדברים אפילו עם אפיפיור, יהודי שמסכן, כל כך נפל, כל כך התרחק מבורא, שאפילו נהיה אפיפיור, כבר לא מאמין בקדוש ברוך הוא, בא ושואל אותך היכן אלוקיך, הוא כבר לא מאמין, הוא כבר לא אלוקינו בכלל. הוא אומר היכן אלוקיך, הוא לא מאמין. אבל פיקין, תגיד לו, באפיפיור, בוראינו אפיפיור, אצלך בעולם נמצא. גם אצלך. שם בוותיקן, בעולם נמצא איתך שם, אתה גם יכול לזכות. שם תתחזק בתוך המניות שלך, נכון, זה סכנת נפשות שהוא יעזוב. אם הוא ירצה, אם שם הנעלה, אני יודע איך קוראים להם. נעלה, או שנקרא לזה, עוד איזה שם? ותיקן, ותיקן, המוסדות, ידעו שהוא מתחוללים. הוותיקן, הם מתפללים ותיקים. שהם ידעו שהוא רוצה לברוח, הוא רוצה לחזור בתשובה, יכולים לשחוט אותו. יכולים ישר לשחוט אותו. אבל, במילא, לא לסכן אותו. תקריבו אותו לעמוד. כן. אז במילא צריכים בעדינות. אבל תגיד שם כל יום של ישראל, בוקר וערב. תראה, להתחפש כל יום. ותברח מהוותיקן, לך לבית כנסת, תניח תלדי תפילין, תראה לאכול כשר. וכן הלאה והלאה. מה שאתה יכול, ולאט לאט. תבקש מבורא עולם שיחזיר אותך לארץ הקדושה, לחיק היהדות. אבל אל תחשוב שהשם בוותיקן בעולם לא נמצא רק שתגיע לארץ ואז תזכה לחזור בתשובה שלמה. לא, עכשיו תתחיל כבר את התהליך. אבל גם שם בעולם נמצא. כי באמת אין שום מניעה בעולם כלל. אבל רבינו מסביר למה אין שום מניעה בעולם כלל. כי בתוקף המניעות בעצמן נסתר השם יתברך. הוא מוסיף עוד דבר חזק מאוד, חריף מאוד, ועל ידי המניעות בעצמן דייקה יכולים להתקרב לשם יתברך. דווקא על ידי המניעות תוכל להתקרב לשם יתברך. כי שם נסתר הוא יתברך. וזהו, משה ניגש על ערפל, שזה חושך, שזה מניעות, שהוא המניע כי שם אלוקים. כאן נזכר להם. מה זה מניע? זה מזמן? מה זה? אומר אין מניעות בכלל. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברו. אם לא הייתה מניעה, לא הייתה יכול להתקרב לשם. איך אתה איתות אין בננה? מניעה, אבל אין מניעה בכלל. כי המניעה זה כאילו- השם, זה העניין. זה סתירה מיניה ובה. הרב, עוד לא טעמת את זה, זה איתות בננה. חדש. כן, אני... זה יותר טעים מפנטה. זה פנטה אמיתי חבר'ה. פנטזיות. כל פנים, אחי ורעי היקרים, לפני כל השאלות שאתם שואלים, שאלות קשות, אבל אני שואל שאלה עוד יותר קשה.
אני אומר ככה, ריבונו של עולם. כן, אדם, יודעים, חס ושלום, השם ישמור, שאדם מוטל על ערש דווי, פיזית. אז כתוב, הקדוש ברוך הוא, השכינה נמצאת על ראשו של החולה. אז מישהו מפה יזמין עכשיו להיות חולה, חס ושלום? לא. אנחנו מבקשים בעולם, תהיה איתנו כשאנחנו בריאים. אתה תבוא לאסיר, חזק אותו, בעולם נמצא איתך פה. אני לא רוצה שיהיה איתי פה, אני רוצה שיהיה איתי בבית המדרש, ברחובות, שם במקלט, אני רוצה שיהיה איתי. אני רוצה להיות בריא, משוחרר, בבית הכנסת. זה מה שאני רוצה, ששם יהיה איתי שם. אני לא רוצה שהוא יהיה איתי, לא בבית הסוהר ולא במיטת חולים. דהיינו, אני לא רוצה להיות בבית הסוהרים, אני לא רוצה להיות חולה, אני רוצה להיות אדם בריא, משוחרר. וגם מהיצרים. כן? אז מה זה הגדולה שרבנו פה, מה פה הנחמה שמנחמים אותנו, שרבנו מנחם אותנו, שבעולם נמצא איתי למטה. לא רוצה להיות למטה, לא רוצה להיות עבריין פושע, אני רוצה להיות אדם צדיק, תלמיד חכם, עבד השם, קדוש וטהור, וככה שבעולם יהיה איתי. ופה משמע שזה לא עובד ככה. זה לא ילך ככה. משמע אפילו מהפסוק שאם אפשר להבהיר את זה, זה שזה הפוך. מי שיש לו דעת, משה רבנו שהיה לו דעת, לא רק שהמניעות באו אליו, הוא ניגש אליה אחר. הוא נכנס למניעות, הוא ראה מניעות, הוא הלך אליהם, הוא לא ניסה איכשהו לברוח מפה ומפה כדי להמשיך בדרך השם. אז זה צריך הסבר פה, כן, כמו שאתה אומר, צריך פה הסבר מה מדברים, מה פה העניין. אז אנחנו נצטרך לעבור לתורה מ"ח חלק שני, מוח חלק שני. שם רבנו אומר את זה קצת יותר ברור, אבל עדיין שמה מצד שני עוד יותר קשה. כתוב, רבנו אומר בתורה מ"ח חלק שני, זה היה עמוד כ"ז, דף כ"ז, עמוד א', בטור הימיני למטה. כשאדם נכנס בעבודת השם, אזי הדרך שמראים לו התרחקות. ונדמה לו שמרחיקים אותו מלמעלה, ואין מניחין אותו כלל להיכנס לעבודת השם, ובאמת כל ההתרחקות הוא רק לא התקרבות. אני פה לא הבנתי לא מילה ולא חצי מילה. רק אני רוצה להסביר לכם מה אני לא מבין בסיפור שלא היה. עוד פעם, כשאדם נכנס בעבודת השם, אז זה הדרך, זה השיטה, זה הדרך, אין דרך אחרת. שמראים לך התרחקות, לך נדמה שמרחיקים אותך מלמעלה ולא נותנים לך בכלל להיכנס לעבודת השם. אומר רבינו הקדוש, אומר, תדע לך, באמת, לא סתם. רבינו לא אומר סתם, הוא באמת, זה באמת, שכל ההתרחקות הוא רק כולו התקרבות. אני אספר לכם סיפור שלא היה. למשל, למה הדבר דומה? כאן אנחנו נמצאים ברחובות, נספר ברחובות. כאן ברחובות, פה באחד הבתים, בקומה הראשונה, דלת מול דלת, חיים שני שכנים, משפחת וייס, משפחת שוורץ. שני המשפחות האלו אוהבים אחד את השני ממש בלב ובנפש. בשמחות שמחים אחד עם השני, בצער שאחד שהשני מצטערים. והאהבה אין תלויה בדבר. באמת, אהבה אמיתית. הבעל עם הבעל מאוד חברים טובים, האישה ומהאישה, הילדים, הילדות, ממש חברים, כל השמחות, כל הזה, בקיצור, כמו משפחה אחת. ולשניהם נולד כאן ברחובות בקפלן, באותו יום, באותו שעה, באותו שנייה, לשניהם נולד למשפחת וייס, למשפחת שוורץ, נולד בן זכר. בין השמיני, בין העשירי, נדע. כן ירבו. אמן כן ירצה. היות שהם כל כך ביחד, אז עשו את הברית ביחד, לקחו אותו מוהל ואותו סנדק, עשו סעודה ביחד. כמו נולד להם תאומים.
והשני ילדים, אחד קוראים לו נחמן וייס, נתן שוורץ. נחמן ונתן היו כמו תיום סיאמי, ממש כמו גוף אחד. כל כך אהבו אחד את השני, גדלו באותו גן, באותו תלמוד תורה, עשו בר מצווה ביחד, כמו תאומים. מצווה ביחד. וישיבה קטנה ביחד, ישיבה גדולה, התחתנו, אפשר להתחתן ביחד. אז היה שבוע כמו אצל רחל ולאה, ימלא שבוע זאת, בתנאי גם זאת. אז ככה, נחמן וייס התחתן קודם לכך, נתן שוורץ, שבוע אחרי שבוע. ולמדו באותו כולל עד גיל 30. בגיל 30 מת השם, הייתה זאת, שנחמן וייס נהיה רב פה ברחובות, ונתן שוורץ נהיה רב בלוס אנג'לס, בחוץ לארץ. ככה מת השם. בהתחלה עוד דיברו כל יום בטלפון, היה להם קשה מאוד הפרידה, אבל לאט לאט משפחה גדלה, כל אחד נהיה רב, צריך לשבת בלשכה המון שעות, צריך לטפל בבעיות העיר, צריך ללכת לשמחות, זהו, הוא רב, הוא רוצה להיות רב כמו שצריך, שניהם יש להם יראת שמיים, צריכים לראות מה חסר בעיר, חסר פה תלמוד תורה, פה חסר זה, שלום בית, גיטין, קידושין, סנדקות וכולי וכולי, צריך לתת דרשות, בקיצור, זה הרבה עבודה. וגם המשפחה, גם רחוקים אחד מהשני, וגם יהיו עסוקים מאוד. אז האהבה נשכח מהם, פשוט נפסק. כבר לא היה זמן לכתוב מכתבים, לא היה זמן כבר לדבר, ולהיפגש ולזהו. וככה 10 שנים, 10-15 שנה, נפסק העניין. נתן שוורץ באמריקה, הילדים גדלו, ילד אחד בגיל 17, החליט לשלוח אותו כאן לארץ ישראל, לישיבה פה ברחובות, יש פה ישיבה טובה, נכון? ישיבה ליטאית. שלח אותו פה ישיבה. מור התלמוד, זהו. שלח אותו למור התלמוד. רצה בעזרת השם שיגדל צדיק, תלמיד חכם, עבד השם אמיתי. אמר לו לבוא לכאן המקלט, השיעורים. לכאן, שיהיה גם ברסלב. בקיצור, הרב נחמן וייס בכלל לא יודע מזה. שהבן שלו הגיע פה. מרוב שהם כולם עסוקים אחד בזה, וכבר נשכח פשוט. ועבר 2 חושב, נהיה בגיל 19, מחפשים שידוך, ומצאו שידוך טוב פה מרחובות. הוא נולד פה ברחובות. מצאו שידוך טוב, בית טוב של ברסלב, ככה. חתונה עוד איך להתקיים פה ברחובות, איזה עולם זה? שפה יש עולם. רימונים. רימונים. אני סתם הולך על הרימונים. אתה בא עכשיו או? אני אוכל שם איתה. איך טעים שם? בקיצור, והרב נחמן וייס אפילו לא קיבל הזמנה, לא יודע כלום. מרוב העסוקים כבר שכחו אחד מהשני. הרב נחמן וייס גר בקומה הרביעית, בחזית. יום אחד, יום חמישי אחד, שנתן שוורץ עם משפחתו עלו כאן לארץ ישראל לחתונה. בעוד חודש הולך להיות החתונה, הם כבר באים פה, לסדר את כל העניינים מה שצריך. ונחמן וייס חזר מהלשכה, סביבות אחת, הרבנות, ישב אכל ארוחת צהריים, היה יום קיצי, נשכב במרפסת על כיסא נוח, ונח קצת. 3 הוא צריך לחזור. הוא מסתכל קצת ברחוב, הוא רואה פתאום יהודי נכנס, מאוד מוכר לו. זה נתן שוורץ, נכנס בדיוק לרחוב. הוא רואה יהודי שמאוד מוכר לו. מתחיל להתבונן, לקמץ את המצח, ואיפה אני מכיר את יהודי הזה? קופץ ישר מהכיסא נוח, התכופף על המכה, ומתחיל לצעוק נתן. התיום סיאמי שלו. נתן, לא שמע, יש מכוניות וזה 4 קומות. עד שהוא קולט שמישהו קורא לו, מסתכל ימינה, שמאלה, קדימה, אחורה, לא רואה, עד שהוא קולט, ולמעלה, מסתכל למעלה, בקום הרביעי רואה יהודי, וגם הוא לא מכיר, מסתכל עליו, וכן מוכר משהו. נתן, אתה לא מכיר אותי? נתן לו איזה סימן, נחמן, בואו תעלה. לא מחכה למעלית מרוב התרגשות, נתן עולה 4 קומות על 4,
וכבר נחמן מחכה לו בדלת, ונתן נופל עליו, מחבק ונשק אותו, ונחמן, הבעל הבית, הרב של רחובות, נותן לו בוקס בעיטה, מעיף אותו 4 קומות. מסכן, נפל שם, פצוע קשה, התעלף, קיבל את הכרה. איבד את הכרה, שותה דם, לקח כמה דקות, ואנחנו כבר גמר את שלו, הוא נכנס הביתה, חוזר לכיסא נוח, נח, רגוע, עשה את מה שצריך לעשות, וזהו זה. עבר כמה דקות, אחד האברכים שואל אותו בעניין, צריך ללכת לכולל בשעה 3, יצא, רואה יהודי, שותה דם, בלי הכרה, מהר, אמבולנס, אצולה, מגיעים אמבולנסים, אצולה, מגיעים משטרות, על מה קרה פה. קיצור, קודם כל לוקחים אותו לקפלן, ברוך השם הגיעה הודעה מהקפלן, ברוך השם, מצב התעורר, עד החתונה עוד חודש יהיה בסדר. הכל בסדר. עכשיו צריכים לחפש מי זה הרוצח הזה, מי עשה פה מה שעשה. קיצור, המשטרה עלו על זה שהרב נחמן וייס עשה. טוב, רצו שהוא יהודי. אז שלחו 3 שוטרים סמויים ודפקו לו בדלת, הוא רואה 3 יהודים עם כיפות, ישר פותח להם את הדלת, מכניס אותם ישר, פותח שולחן בסלון, אמרנו זה היה יום חמישי כבר הצהריים, הגפילטע פיש כבר היה מבושל, הצ'ון, תחמין, הפשטידות, הקוגלח, קוגל ירושלמי, פיצוחים כבר עלו לכבוד שבת, היין כבר קנו לכבוד שבת, הבירות. הוא אמר לכם, אתם רוצים משהו, אולי לאכול משהו, לתרום ממאכלי שבת? אמרו, ודאי, למה לא? פתח להם שולחן, שם מפה לבנה לכבוד שבת, ונתן להם כל טוב וטוב, ככה, ובאמצע האוכל הוא נתן להם קצת דברי תורה, על הפרשה, קצת סיפורי צדיקים, משחיל להם פה ושם איזה הלכה, והם ככה פתאום שואלים מישהו ככה באופן ככה ספונטני, מישהו מהשוטרים שואלים אותו, כבוד הרב, אתה מכיר יהודי, הרב נתן שוורץ מלוס אנג'לס? מה זה? ישר קפץ וכולו קורן אור ומרוגש, רק להזכיר את השם שלו. והוא ודאי מכיר אותו. לא זה מכיר אותו. זה את יום סיים התחיל לספר להם את הכל, מאז שהם נולדו, הכל החיים עד גיל 30. ומספר, היום אני שוכב כאן בזה, הרי להם פה במרפסת אני שוכב, ואני מסתכל ברחוב, אני רואה מישהו מאוד מוכר, ואני מתבונן, ואני רואה איזה נתן, אני קפצתי מהתרגשות ושמחה, אני כופף על המעקה וקורא לו עד שהוא קלט, ראה אותי, הוא גם לא קלט, בקיצור, ישר עלה, חיבק, נשק אותי, ואני נתת לו בעיטה, ואהבת אותו 4 קומות. טוב, מודה, הכל מקליטים. שואלים אותו, ולמה עשית את זה? מה זאת אומרת? מה, אתם לא מכירים אותי? אני הרי הרב שלהם פה. אני, מי שאני אוהב באמת, ורוצה לקרב אותו, ככה אני מראה את האהבה והחיבה והקירוב שלו. אתכם אני לא מכיר. אתכם, נכנסתי, פתחתי שולחן, נתתי לכם כל טוב. אבל מי שאני באמת אוהב, שאני רוצה באמת לקרב, ככה אני מקרב. נותן בעיטה, מעיף אותו 4 קומות. טוב, ישר שמו עליו אזיקים, לקחו אותו למשטרה, חוקרים אותו עכשיו, אם זה משיגה, בית משוגעים, אם זה, ישאיר אותו כמה שנים בצד. בשבוע הבא יהיה את התשובה. עכשיו בבדיקה. טוב, עכשיו נקרא עוד פעם. כשאדם נכנס בעבודת השם, אז היה דרך, הרב נחמן וייס אמר, זה הדרך שלי, זה האמינה. אז היה דרך שמראים לו התרחקות. ונדמה לו, לך נדמה, לנתן שוורץ נדמה, למשטרה נדמה, לכולם נדמים שמרחיקים אותו מלמעלה. כן, ואם מניחים אותו כלל להיכנס לעבודת השם. הוא באמת, אומר רבינו הקדוש, הוא באמת, כל ההתרחקות הוא רק כולו התקרבות. נחמן וייס צודק, מה אתם רוצים? בכותרם מפורש. הוא עשה כמו שכתוב, כתוב דבק את עצמך במידותיו. עשה כמו שהשם עושה. הרי רבותיי, מה קורה? זה ממש קורה ככה. מה קורה כאן? אנחנו רוצים להתקרב לבורא עולם. אנחנו רצים אליו. רוצים להתחיל ללמוד, להתפלל, להישמר מהרע. ומה קורה?
באים לקדוש ברוך הוא, רוצים לחבק, נשק אותו על ידי תורה, תפילה, מעשים טובים. מה עושה? נותן לנו בעיטה ונופלים יותר גרוע. זה מה שקורה בשטח למעשה, נכון? השם עושה גם ככה, גם הוא עושה ככה. אז מה פה החילוק? אז על רב נחמן וייס צריכים לבדוק אם הוא נורמלי או משיגי. בבדיקה עכשיו. אמרנו שבוע הבא יהיה תשובות. מדברים על הקדוש ברוך הוא, הוא עושה ככה. מה הוא עושה? איזה מין הנהגה זאת? איזה מין דרך זה? זה דרך? ככה להחליט שלהתקרב זה קשה. להחליט שלהתקרב זה קשה. עוד תחפת אחרי זה... אז מה אתה רוצה? מה שאני כבר... אלא מה? בסייעתא דשמיא, השם מאיר עיניי, לפי מה שרבינו מביא, בכמה וכמה מקומות, וגם רבי נתן מביא, את הזוהר הקדוש. זה בלשון ארמית, בול עץ, שרוצים שיתפס בו האור, מבקשים אותו. מה זה? מה כתוב כאן בזוהר? לפני 200 שנה ברוסיה, באוקראינה, שלא היה מזגנים, לא היה חשמל, לא היה רדיאטורים, וכל זה מה שיש. אז מה היה? איך מחממים את הבית שם 30-40 תחת האפס? יש תנור, כן, הסקה, תנור, שמים שם עצים, וככה היו מחממים. נו, עכשיו חודש אדר עוד מעט, לקראת סוף החורף, אשתך יולדת, אתה רואה שהתנור צריך להוסיף לו עצים, ואתה רואה שעוד מעט אתה נכנס למחסן, נהיה לך חשוך בעיניים, אין עצים יותר, נגמרו העצים. אתה מהר, אני מחבר את הזמן ההוא לזמן היום. האדם נכנס לאינטרנט, מחפש מחסנים של עצים, שמוכרים עצים. הוא רואה, בכל המחסנים כבר ריק הכל, אין עצים. כולם כותבים כבר אין עצים. סוף החורף כאן אין עצים, נגמרו העצים. לא יודע מה לעשות. הולך לשכן. כל השכנים אומרים, יש לנו עוד עצים, אנחנו צריכים את זה, חייך קודמים. פיקוח נפש. יש לנו מספיק עצים עד חודש אייר, בערך פחות או יותר, צריכים לחמם שם. עד חודש אייר. אני כל שנה בלי נדר נמצא שם בחודש ניסן, באומן. אז יש עוד תחת האפס. יש שלגים לפעמים, כן. קור, קר חזק. 10 תחת האפס יכול להיות, כן. 20. אז עד חודש אייר בערך פחות או יותר, עד שמתחמם. אז זה פיקוח נפש. יש לנו עצים, אנחנו צריכים את זה לחייך הקודמים. אבל אין להשיג יותר עצים. טוב, מה יעשה עכשיו? הוא רואה עוד 2-3, התנור הולך לכבות. אחרי 2, אחרי שנכבה התנור, השם ישמור. התינוק ודאי לא יעמוד בקור הזה. מה עושים? אין לו ברירה. יש לו חצר, בחצר יש המון עצים, אין לו בעיה. לוקח גרזן, כורת עצים. אבל העץ הזה, הוא עושה פרוסות. הוא יכניס את הפרוסה הזה, הוא כולו רטוף. הוא מלא ספוג מים, צריכים לייבש אותו. מייבשים אותו כל הקיץ. מה יעשה עכשיו? הוא צריך לזועס. הוא לוקח, הוא חותך מהמסור פרוסות דקות. אחר כך הוא לוקח כל פרוסה וחותך אותו לקוביות. ולוקח פטיש 5 קילו, מתחיל לדפוק עליו. לימון אתה לוקח, סוחט אותו. את העצים אתה לא יכול לשרוד ככה. אתה צריך לקח פטיש 5 קילו, דופק עליו. עוד ועוד, אתה עושה לו לאפה, פיתה, וככה יבשת אותו. עכשיו תשים את הלאפות האלו, קוביות, שם אותו בתוך התנור, תפס בו האש. גם למנגל. כן. אבל רבותיי, אז אומר הזוהר הקדוש, אותו הדבר הבן אדם, שצריכים להאיר בו אור הנשמה, שזה אור הלקות, אור התורה. אי אפשר להאיר בו. למה? כולנו, הגוף שלנו מלא לחות של תאוות ומידות רעות. והשורש של כל התאוות והמידות זה הגאווה. וגאווה כתוב, אין אני והוא יכול לדור במדור אחת. זאת אומרת, בעולם אין לו בעיה, הוא יכול ישר לפתוח לך שולחן, ועל מגש של זהב לתת לך את כל עבודת השם. אבל אתה תהיה כזה גאוותן, אתה תתנפח שפה ברחובות לא יהיה מקום לעוד יהודים מחוץ ממך. שאם אתה הכל יהיה לדפוק אצלך בעבודת השם, אתה תתנפח כל כך שלא יהיה פה מקום לעוד יהודי חוץ ממך. זה מה שיקרה. ואתה תרחיק רגלי השכינה, אתה תרחיק
זה שכינה ממך. אז יהיה בדיוק ההפך. אתה רוצה קרבת השם, יהיה בדיוק ההפך. יהיה ריחוק שיא, ריחוק יהיה. עם התורה והתפילה והחצות והמקווה והכל מה שתעשה, יהיה שיא הריחוק. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? אז תראו ככה. כתוב ככה. לכאורה יש פה שאלה, קושיה עצומה. למה הקדוש ברוך הוא בכלל ברא את העולם הזה? בשביל מה? בשביל מה כל הצרות האלה? הרי אנחנו כולנו נשמות ישראל, חוצבנו בכיסא הכבוד, תחת כיסא הכבוד. נהנינו מזיו השכינה כל שנייה ורגע. מה יחסר העולם הזה? העולם הזה כזה ברדק, כזה קצרות, כאלו קשיים, כאלו ניסיונות, כאלו נפילות. בשביל מה? מה היה חסר העולם הזה? מה היה חסר לנשמות ישראל שנהנינו מזיו השכינה? הרי כל העניין של העולם הזה זה לתקן ולזכות לעולם הבא ליהנות מזיו השכינה. אנחנו כבר היינו שם. כבר ישבנו על שפת הים ודגנו דגים. שמה צריך כל הסיבוב הזה? אלא הקדוש ברוך הוא ראה שהיה לנו בושה. נכון נהנינו מזיו השכינה, אבל בבושה. איזה בושה? שהיה לחם חינם. אדם יוצא לעבודה ומרוויח את הלחם. זה דבר מכובד לאדם. אדם צריך להיות שנורר, קבצן, זה בושה. זה לא נעים. אז גם אנחנו היינו כמו קבצנים שם. נהנינו מזיו השכינה, אבל בתור קבצן. לא עבדנו על זה. זה היה לחם חינם, זה לא היה לחם עבודה. נעמדי כיסופה. בעולם ראה בצר שלנו, אז הוא רצה להציל אותנו מהצער הזה. אז הוא חשב בעומק חוכמתו, והגיע למסקנה כדי שזה יהיה לחם עבודה, שנרוויח את הלחם. צריכים לברוא את העולם הזה, וקלה כמו שהיא. זהו. דהיינו כל אחד עם הניסיונות שלו, כל אחד עם הקדוש ברוך הוא הזמין לך כזו אישה, כאלו ילדים, וזה הפרנסה שלך, וזה הגוף שלך, זה הבריאות שלך, וזה השכנים שלך, זה העיר. כל אחד הקדוש ברוך הוא שם אותו מדויק על מילימטר, שאתה חייב לעבור את הניסיונות האלו. ודי כי עם הניסיונות האלו יהיה לך בחירה. זה בשירות, זה בעניות, זה בייסורי הגוף הנפש, זה... קיצור, כל אחד והוא צריך לעבור את הניסיונות שהשם נתן לו, ורק כך יהיה לך בחירה, אחרת לא. אז ככה הקדוש ברוך הוא יודע. שוי, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, הוריד אותנו לעולם הזה, והגענו לעולם הזה, נשכח אהבה בינינו. אנחנו שכחנו, לא הוא. מרוב הגשמיות, מרוב היצרים, מרוב הדאגות, מרוב כל מה שעובר עלינו, שכחנו את אהבת השם. נו, אבל הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, והוא לא שוכח. אז יום אחד הוא מזכיר אותנו, מזכיר לנו. כל דודי דופק. יום אחד אדם מתעורר. מתאושש, מה? מה קורה איתי? איפה אני? אני הרי... בנים אתם לשם אלוקיכם, אני בני בכור ישראל, נזכרים באהבת, זכור אהבת קדומים, נזכרים באהבת קדומים. מה שהיה אז, הנשמה בפנים, נזכרים. נו, ומסתכלים, איפה הקדוש ברוך הוא קורא לי? רואים, הקדוש ברוך הוא קורא לי, הנה שם הוא. מה זה שם? תורה, תפילה, מעשים טובים. תתחיל לשמור על הברית, על העיניים, על המחשבות. תתחיל לתקן מה שצריך. נו, אז אדם רץ לקדוש ברוך הוא. נופל על הקדוש ברוך הוא, רוצה לחבק נשק, ובורא נותן לך בעיטה, עוף מפה. שדווקא אתה נופל יותר גרוע. אז עכשיו, צריך לדעת רבותיי, הירידה הזאת למה? בגלל הגאווה. כדי שיהיה בחירה, צריך את היצר הרע. והשורש של כל היצרים זה הגאווה. זה דבר שהוא מחויב. זה חיוב המציאות שיהיה יצר רע. והיצר רע זה גאווה. למה יש לי תאווה למשהו? ואני. אז באמת יש לי תאווה לאכילה. למה אני כועס? מה זאת אומרת? פגעת בי. פגעת בי, אני. אז אני כועס עליך. שוב, זה הכל גאווה. כל התאוות והמידות רעות, הכל השורש זה גאווה. וזה מחויב שזה יהיה. העולם ברא אותנו ככה, אין מנוס מזה. אחרת לא יהיה בחירה, אחרת שוב יהיה לבטל הכל הסיפור פה שהוא ברא. שוב יהיה לחם בושה.
והשורש שלה זה גאווה, ועם גאווה אתה לא יכול להתקרב לשם יתברך. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? ואתה מכוחך, מבחירתך, לא יכול להתפטר מהגאווה. אבל שם טוב אמר לתלמידים שלו ששאלו אותו, שאתה תלך לעולמך, מי שהרבי ייתן לנו סימן, מי הרבי האמיתי. אז שם טוב אמר נתן להם סימן. אם אתם תשאלו ליהודי טוב, צדיק, עצה על גאווה, ייתן לכם עצה, תדעו, הוא לא הרבי האמיתי. אם הוא יגיד לכם אין עצה, רק תתפלל לשם, זה נכון, זה אמיתי. אין עצה על נגד גאווה. אם אתה תשב שם בפינה, לא מתכוון עכשיו עליך, תשב שם בפינה תחת הספסל ותעשה את עצמך הכי מסכן ואתה יכול להציע גאווה. אתם מכירים את הסיפור שמספרים על אותו חתן, שבאמת בחור מוצלח, באמת צדיק, בחינת צדיק ולמדן, באמת עם מידות טובות, רק ביחד, קצת עם אף גבוה. בגלל שאני כזה צדיק ולמדן, כזה בעל מידות טובות, ועוד בחור נאה, אז מגיע לי מה שאין בכלל. אז כל מה שדיברו, השטחנים, הכל נפנף. מה, כזה? ודיברו איתו כמובן, שופרה שופרה דשופרה, לא הציעו שופרה דשופרה. גם חכמה גדולה, גם מלומדת, גם נאה וגם. אבל למה בלי כן, האף שלו היה כל כך גבוה טוב, כל השטחנים אמרו, ישבו יום אחד, אמרו, מה נעשה איתו? אמרו, כולם זה צריך לשלוח אותו לקורס ענווה. גילו, יש בית ספר שם, במקום פלוני, יש בית ספר שמלמדים ענווה. ומי ישלם? אנחנו כולנו. כדאי לנו להשקיע בו. בעזרת השם, אם נצליח, נוציא קופה טובה. טוב, שלחו אותו לשנתיים על חשבון כל השטחנים. בעיר נתניה נגיד, שם יש הבית ספר הזה. בקיצור, עבר קורס שנתיים, חזר כאן לרחובות, כבר עם תעודות על ענף. השטחנים ראו את התעודות, הכל בסדר, התחילו לדבר, איזה שידוכים שדיברו כבר. אז הוא נתן להם זה נזיפה, אתם לא מתביישים? ומה אם לפני שהיה לי תעודת ענווה, אז לא היה מתאים לי, עכשיו שאני אקרא ענב? ככה זה נראה ענווה, ככה זה נראה קורס ענווה. לך תעיר לזה שמנקה את השירותים בתחנה מרכזית, לך תעיר לו משהו. אתה לא מתבייש? אני פה פרופסור, יש לי תעודות. אתה אומר לי איך לנקות? ראש מחלקת הברואה. רב חיים שמואלביץ, ראש ישיבת מיר, פעם אמר שהוא ראה את זה במו עיניו בבית ישראל בירושלים. אז האוטו של הזבל לא היה כמו היום, שמכניס אותו פנימה. זה נקרא... דחסן. כן. אלא היה אוטו רגיל, מסעית רגיל. למטה עמד מישהו, זרק לו את הפח הזבל, היה הפחים הקטנים. זרק אותו, והוא שפך אותו והחזיר לו. אז פעם, רב חיים שמואלביץ ראה, מישהו העיר לו לזה ששופך לתוך המסעית, הוא אומר, לא ככה, תעשה ככה. וואי, הוא נעזב פה. אתה תגיד לי, אני כבר עובד פה 30 שנה, אתה תגיד לי איך לעשות את זה. כי אתה יכול להיות בתוך הזה ולהיות שיא הגאוותן. ואתה יכול להיות מנהיג ישראל כמו משה רבינו, רבן של כל הנביאים, פה אל פה אדבר בו, ואתה ענב בכל האדם. איך זה יכול להיות באמת? אבל מה זה ענווה? ענווה זה דעת גבוה מאוד. ענווה זה לא תעשה את עצמך מסכן כזה ותהיה עשייה גאווה. צול. ענווה זה דעת גבוה. שמשה רבינו, מה, משה רבינו לא יודע מי הוא? הוא לא יודע מי אתה? הוא יודע הכל. אז איך הוא יכול להיות ענב מכולם? שהוא יודע שהוא השיא שבשיא, שהוא שיג בעולם, והוא זוכה לכאלה דברים נעלים וגבוהים שאף אחד לא זוכה. לא אהרון, לא מרים, לא 70 זקנים, לא 250 ראשי סנהדרין, ובוודאי לא עם ישראל. הוא יודע בדיוק איפה הוא עומד. אבל זה הנקודה. הוא מסתכל על עם ישראל, מסכנים, הם לא יודעים מה זה בורא עולם, לא יודעים מה זה תורה, מה זה מצווה, מה זה עבירה. אז הם משחקים, כמו תיתן עכשיו צ'ק, מזומן,
לילד קטן שזוחל על הרצפה, תן לו צ'ק אמיתי, מזומן, צ'ק בנקאי, $1,000,000. מה יעשה עם זה? זה יכול לחיות מזה חיים טובים. הוא צריך לתת את זה לאמא, אמא תשמרי לי עד החתונה. ואז תקנו לי דירה, מכונית, נשב כל יום בכולל, יהיה לי להתפרנס בכבוד. זה מה שהוא צריך לעשות. אבל הוא לא יודע מה זה, או זה נייר. או נייר מעניין קצת. אז מה הוא עושה? ישר מתחיל לתפוס את זה, מכניס לפה, מכניס לקרוא אותו, אם יש לו איזה צבע, הוא צובע על זה, זה הכל, בתוך 5 דקות זה כבר מסודר. היה לו סידור מלא לחיים, וסידר את עצמו ככה, כמו שצריך. למה? הוא לא יודע. הוא לא יודע מה זה. הוא חושב שזה איזה קשקוש, איזה משחק כזה. כמו כל המשחקים שהוא מכיר עד היום. אז גם אנחנו כולנו ככה. אנחנו יודעים מה זה בורא עולם, אנחנו יודעים מה זה הצדיקים, אנחנו יודעים מה זה תורה, מה זה תפילה, מה זה מעשים טובים, מה זה עבירה, לא יודעים כלום. כמו ילדים קטנים. אבל מוישה רבנו שהוא כן יודע, והוא יודע את זה בתכלס השלימוש שהאדם יכול להשיג בתוך הגוף שלו בעולם הזה, הוא זכה לתכלית השלימות שאין שלמות אחריו. והוא אומר, ואני ככה מתנהג? מאילו אלה עם ישראל מתנהגים ככה, הם לא יודעים החיים שהם, לא יודעים כלום. אבל אני כן יודע, ואני ככה מתנהג, שזה הוא מרגיש את עצמו הכי גרוע. הוא יודע בדיוק מי הוא, אבל זה, בגלל זה יש לו כזה ענווה ושליחות, כזה שברון לב. דווקא מהידיעה. ואנחנו באמת כלומניקים, כפשוטו, אבל מצד שבאמת אנחנו לא יודעים כלום, לא יודעים מה החיים שלנו. תכלית הידיעה אשר לא נדע. אתה מבין? תכלית הידיעה אשר לא נדע. הוא יודע הכל, ובגלל שהוא יודע הכל, הוא יודע כמה הוא לא יודע. ילד קטן שלומד א' ב' עד י' הוא כבר יודע, הוא כבר חושב, הוא יודע את הכל, מי כמוהו. הוא עוד לא יודע שיש עוד כמה אותיות ללמוד בכלל. הוא לא יודע שיש מציאות של ניקוד, הוא לא יודע שיש מציאות לחבר אותיות, הוא לא יודע כלום. הוא כך חושב שהוא מי כמוני. אבל אבא שהוא תלמיד חכם, הוא יודע כמה הוא לא יודע. ככל שתלמיד חכם יותר גדול, כך הוא יודע כמה הוא לא יודע. בגלל התורה זה באמת אור אין סוף. והבורא עולם עוד יותר אור אין סוף. אז כמה שמשיגים, משיגים שלא יודעים כלום. אז זה הנקודה רבותיי. אז במילא, לחזור לענייננו. חייב שיהיה גאווה, בלי גאווה אי אפשר. ולהתפטר מהגאווה אי אפשר. רק בור עולם יכול לפתור לך את הגאווה. עכשיו, בור עולם רואה שאתה באמת רוצה להתקרב אליו. אז הוא עוזר לך להתקרב אליו. איך הוא עוזר לך להתקרב אליו? אז זה היה דרך. אין דרך אחרת לקרב אותך להשם יתברך, שבאמת יהיה לך ענווה ושפלות, וככה תזכה ללמוד תורה, וככה תזכה לקום חצות, וככה תזכה למידות טובות וכולי וכולי. אז זה היה דרך שמראים לו התרחקות. אין דרך אחרת. אם בעולם באמת יקרב אותך כמו שאתה רוצה, הכל על מגש זהב, ישר יפתח לך את השערים, ישר ייתן לך הכל, אתה תתנפח, תהיה בשיא ההתרחקות. בשיא ההתרחקות. בשיא ההתקרבות שלך יענו כדע, אתה חושב שאתה כבר לומד, מתפלל ואתה שיא הגבתה, אז אתה בשיא ההתרחקות. מה עושה בור עולם? בשביל לקרב אותך. הוא רואה בתוך תוכה, אתה באמת רוצה להתקרב, אז הוא עוזר לך להתקרב. איך? מרחיק אותך. ומה זה הפועל אצלך? אז הם מבטשים אותו. ביטושים האלה, בת שלי. מה הביטוש הזה? זה מוריד לך את האגו. זה מוריד את כל הצרות והאיסורים שאדם עובר בגוף, בנפש, וממון, ובעיקר בעבודת השם, שהוא כל כך רוצה את השם, ולא הולך לו, אבל הוא ממשיך לרצות, הוא לא עוזב את המערכה, אז הוא זוכה באמת לענווה ושפלות. הוא באמת מגיע לשגה, אני אפס מאופס, אני לא יכול כלום, רק השם. ואז, שיבוא הרגע, בעולם יראה שהוא כבר באמת, כבר פיתה לגמרי, הוא כבר יודע, הוא נפס, הוא לא יכול לעשות כלום. הוא הגיע לשגה הזאת, אז בעולם ייתן לו כבר. יפתח לו. אבל עד אז, מה עליך לעשות? תמשיך לעשות את שלך. לא לחזור. לא לחזור. כן. היינו, לא ליפול מהנפילות, לא ליפול בדעת, ולא לחתום ליצר הרע שלך קבע, שאתה שלו. אלא תלחם איתו. כל פעם תרוץ עוד פעם לקדוש ברוך הוא, תקום, עוד פעם, תקום. באמת שואלים הצדיקים, שואלים הצדיקים באמת, למה 7 ייפול צדיק וקם? אז רק רגע, שמתם לב, 7 ייפול צדיק.
צדיק גם נופל עבירות. אז למה הוא צדיק? ולמה הוא רשע? מה עושה את הרשע רשע ומה עושה הצדיק צדיק? שניהם עושים עבירות. אז מה הוא צדיק וזה רשע? יש פסוק שם, מי שזוכר יכול להגיד. ברשע כתוב ונופל פעם אחת. ברשע באחת. מה זה באחת? מה זה שבע ייפול צדיק? ומה זה הרשע באחת? הרשע שהוא נופל ישר חותם קבע לאבו מאזן שלו. היצר הרע. לא, הוא נהיה חבר שלו. המחובר לטמא, טמא. מה עושה הרשע? הרשע לא עבירות. עבירות לשום דבר. תעשה תשובה, אתה צדיק כבר. לא שמותר לעשות עבירות. עושים עבירות. עשית עבירה, תעשה תשובה, תהיה צדיק בחזרה. לא קרה כלום. תיזהר לא לעשות עבירות, אבל אם כבר עשית, יש לך עצה פשוטה קלה, תעשה תשובה, זה הכל. החפץ חיים היה מורגלה בפימה דחפץ חיים. ראיתי את זה במאיר עיני ישראל. יש 6-7 כרכים, מאיר עיני ישראל. יש לי כמה חלקים בבית. אז ראיתי שם, הוא מביא מתלמידים של החפץ חיים. ביום אחד אמרתי את זה באיזה שיעור בביתר, אז ניגש אליי אחרי השיעור תלמיד של החפץ חיים. הרב, איך קראו לו? בגבעת שאול. הרב צוקרמן. הרב צוקרמן נפטר עכשיו, בעשור האחרון הוא נפטר. אני הכרתי אותו, ראיתי אותו ככה. היה אדם מאוד גדול. הרב צוקרמן היה תלמיד של הרב חיים. הוא סיפר לזה ששמע אצלי על השיעור, הוא סיפר לו גם כן. בתלמיד שלו, שתלמיד החפץ חיים היה מרגל בפורים של החפץ חיים, שתשובה זה דבר קל ופשוט לעשות. בפעם הרב מפונוביץ', שגם היה תלמיד של החפץ חיים. בא לחפץ חיים, אמר, אני נוסע לחוץ לארץ, לאמריקה. איזה מסר להעביר מרבנו אליהם, מהחפץ חיים ליהודים באמריקה. אז החפץ חיים אמר לו, תגיד להם בשמי שאפשר לעשות בקל תשובה. זה לא דבר מסובך. והחפץ חיים היה אומר, מה זה תשובה? אז פעם אחת זה היה בחודש אלול, אז נכנס לישיבה שלו ברדין, באמצע הסדר, והוא ראה, הסתכל על הפרצוף של הבחורים, והוא ראה, הם מאוד מתוחים, מאוד בלחץ, צריך לעשות תשובה, חודש אלול. הוא ראה להם לחץ גדול. אז הוא נתן דפיקה על זה, על השולחן, ואמר, למה, אני אגיד את זה ביידיש, ואני אתרגם לכם את זה בעברית. וסמכתי רזבר פן תשובה, סך הכל זה הקר. למה תשים מתשובה כזה דוף שחור, כזה מין מפלצת? סך הכל זה טיטו. מה זה טיטו? נפל כוס דורלקס, קפה שחור, נפל על הרצפה, טרח. אתם יודעים מה קורה. זה מתפשט מאוד. מה זה טוב? וזה גם כן קפה שחור, אז פה הספסל, פה הקיר, פה זה. נו, אז מה לעשות? צריכים לעצור את כל... לקרוא משטרה ולעצור את כל רחובות עכשיו? מישהו מכם כאן, נכנס פה למטבח, מביא סמרטוט רטוב, מביא כף אשפה, מטאטא, תוך 2 דקות, העסק מסודר. לא קרה כלום. ככה אמר החפץ חיים, מה זה תשובה? ככה. אז הוא אמר, מה זה תשובה? חרטה לעבר. כל יהודי שיש לו טיפת יראת שמיים וטיפה אין... עשה עבירה. עכשיו הוא לא נהנה מהעבירה שהוא עשה. שהוא עשה היום בבוקר איזו עבירה, כעס, דיבר לשון הרע, עשה עבירה אחרת. יש לו עכשיו הנאה מזה? הוא מרוצה מזה? הוא אומר, הלוואי והייתי עכשיו בבוקר לפני העבירה, לפני הכעס, ולא הייתי כועס. למה כעסתי? זה חרטה על עבר. זה מאוד פשוט. כל יהודי יש לו את זה באופן טבעי, חבל. למה דיברתי היום בבוקר לשלום? בשביל מה? למה ביטלתי היום בתורה? היה לי חברותה, הייתי אמור ללמוד שעה גמרא, ולמה ביטלתי? למה דיברתי איתו שטויות? בשביל מה? לא חבל? הלוואי והייתי לומד איתו. אז זה חרטה על עבר, זה מאוד פשוט. זה לא מסובך. הוא אומר, ומה הווידוי? הוא אומר, חטאתי, הביתי, פשעתי. עשיתי כך וכך, זהו. הוא אומר, וקבלה לעתיד, הוא לא אומר קבלה לעתיד. הוא מבקש לעתיד. אתה יכול לקבל מהיום ולמחר, בטוח שתיכשל עוד פעם. עם כל הקבלות שלך. כזה הבן אדם הוא חוטא ופושע, אין מה לעשות. ככה הקדוש ברוך הוא ברא. שמואל אוריס לרמב"ם, אבל שמואל באחד מכתבים. הוא אומר, שיבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לו לעתיד. לא יקבל, הוא יקבל שהקדוש ברוך הוא יעזור לו לקבל את זה. בטוח תיכשל. אין ספק תיכשל. כמה שלא נרצה, נכשל. אין מה לעשות. שיקבל, שיבקש מהשם יתברך לעבר. זה קבלה לעתיד. רבנו, צועק על העבר, מבקש על העתיד, זה רבנו בעצמו. רבנו אומר את זה, יפה. מבקש לעתיד.
אין לנו מה לעשות. זה המציאות, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו כחיים כאלו יצרים, ואין מציאות שהבן אדם מתגבר לבד על היצרים שלו. אין מציאות כזאת. כתוב, חז"ל אומרים את זה. כל יום ויום יצר שהאדם מתגבר, אבל מה לקדוש ברוך הוא לא יכול, לא יכולה. אתה לא יכול לבד. צריך עזרתו יתברך. אז הוא מבקש לעתיד, נו מה הבעיה? זה תשובה, אז מה תשובה? מה הסיבוך בתשובה? זה קשה. מה קשה? מה קשה בתשובה? לקיים את זה, זה קשה. מה קשה? להתחרט? אתה מתחרט. יש לך חרטה. זה ישחרר במניעות. אה? זה ישחרר במניעות. להאמין לי זה פשיטות, זה נקודה. ברור. לא, אבל קשה עוד פעם ליפול ולקום, אבל אתה מתחרט. יש לך חרטה בלב, כואב לך. למה חטאתי? שמה עשיתי את זה? בטח שכואב לך. ולבקש לבא, מה הבעיה? בעולם, תעזור לי, אני לא רוצה יותר לחטוא, תעזור לי לא לחטוא יותר. ולהגיד, תגיד חטאתי, אביתי פשעתי, אפילו אם קשה לך ממש להגיד את החטא, תגיד חטאתי, אביתי פשעתי, זהו, זה חכמים תקנו לנו וידוי כללי, שזה מספיק. והלכה או פוסקת, הלכה למעשה, צריכים להתוודות, אז תקנו לנו את הוידויים כבר, זה מספיק. יכול לפרט עוד יותר טוב, לא יכול לפרט. יצאת ידי חובת וידוי בזה שם, אתה אומר, אשמנו, בגדנו, גזלנו. אפילו לא נזכר במה שעשית? אתה אומר במלכה חטאת שהביתי פשעתי, במשך היום עשית 100 עבירות. כן, כן. אתה לא זוכר אפילו מה. אז זוהר הקדוש שואל את השאלה שלך. אז זוהר הקדוש שואל, וכי אפשר לזכור את כל העבירות שעשינו? איך אפשר? כמו שאמרת, לא כל השנה, לא יום כיפור על כל יום, כל יום אנחנו לא יכולים לזכור. ולא רק לא לזכור, לא מודעים אפילו לכל מיני עבירות שעשינו. אז כן, אז תקנו לנו, אז הזוהר הקדוש אומר, שקדוש ברוך הוא כזה רחום וחנון, שאם אתה מזכיר לו אפילו דבר אחד, שתי דברים, קצת, יותר אתה כבר לא זוכר, בעולם מחשיב לך כאילו התמדית על הכל. רבי נתן אומר, בגדול לפני יותר פעמים, הוא אומר, מה שאני זוכר, אתה תגמור. תגמור, אתה תזכור את זה, אתה יודע מה אתה עושה. לא, פה אתה כאילו, אתה מזכיר את זה, פה אתה... בסדר, אני לא זוכר את הכל, זה מה שאני... פה אתה לא חושב על זה בכלל. לא, אתה אומר אבל, אתה אומר, אתה עושה תשובה. מה שאתה לא... אני עושה תשובה על מה שאני יודע ומה שאני לא יודע. תמיד אתה רוצה את עצמך וכבר עושה שם דמות. אתה לא יכול לזכור באחד אפילו, יש לך אירועים, יש לך מחשבות, יש לך דיונים, אתה לא יכול לזכור אחד אפילו. בעולם רחום וחנון, בסדר. הוא מחשיב לך מה שאתה מתוודה, זהו. אבל הרב, גם הרבנות נמצא בתורה כ"ט על תיקון הכללי, שהוא אומר שזה מתקן את כל הפגמים הדקים האלה. גם כן, נכון. מה שאדם לא יודע, אז מתקן לו בדיוק כך, ממש ככה. איך פעם לא נהגו לקרוא תיקון הכללי? אני חושב שאתה אומר, לא היה קוראים תיקון הכללי כל יום. לא, רק בזמן שהם היו זה. מצד שני כתוב שכן, שהיו כאלו וכאלו. זה טוב מאוד להגיד כל יום תיקון הכללי, מי שיכול, דבר גדול. עד שיש להם אמרו, אם זה יכול לתקן, זה יכול לשמור. יכול מה? לשמור. אם יש לו כוח לתקן, יש לו כוח לשמור. שלא ליפול לעזור אפילו, על ידי. מה שרבנו מדבר על תיקון הכללי בליקוטי מוהר"ן, טיפשות, הוא צריך להסביר את זה לציבור, אני לא יודע מי שלא יודע את זה. זה לא מדובר על תיקון הכללי, מה שהוציא 10 מזמורי תהילים בכ"ט. זה מדובר. מדובר על תיקון הברית עצמו. זה לא מוזכר שם תיקון הכללי, כי זה לפני שיצא תיקון הכללי מוהר"ן בכלל. תמשיך רבנו. תיקון הברית זה תיקון הכללי. כן, זה תיקון הברית, תיקון הכללי, לא התיקון אפשר הכללי, 10 מזמורי תהילים. זה העניין. לא 10 מזמורי תהילים. אבל רק ב10 מזמורי תהילים אתה יכול לזכות את תיקון הברית. זה לא... זה פיצולים. לפי מה שאתה אומר, זה תיקון הכללי. לא, בליקוטי מוהר"ן זה לא כתוב תיקון הכללי, שמדובר, שנכנס למקומות צרים ודקים וכולי. זה על תיקון הברית, לא על תיקון הכללי 10 מזמורים. תיקון הכללי זה גם 10 מזמורים עצמם נכנס. אחרי זה הוא אומר תיקון המקרה לילה, הוא מדבר על זה בתניין. זה היה בהטליה, אבל אחי. זהו, אי אפשר לזכות לזה. אתה לא יכול לזכות את זה, אתה לא יכול להגיע לזה בשביל תיקון זה הכללי. צעקה בתפילה אפשר, לא משנה, נו. אומר, עצה מועילה. הרב, זה עצה מועילה. בתיקון בכ"ט, תורה כ"ט. מה שאסף אומר פה לנקודה לא הזאת, מדובר על תיקון הכללי 10 שיש פה גם עניין של תיקון הכללי שהוא בעצם מגיע למקומות הקטנים האלה שאף אחד לא מגיע. תיקון הברית זה תיקון הכללי. כן. אבל הוא טוען שלא 10 מזמורים, מה ש... לא מדובר על זה. טוב, בעזרת השם. זה לא בשביל עכשיו. בגדול צריך לדעת שכן. ברור, כשנתחשב במצב. לא, זה... כפשוטו. תעבור עוד פעם על ההקדמה של התיקון הכללי. תעברו את זה ביחד אבל. שימו לב שם. אז תראו שם שכן. לא משנה, לא ניכנס זה לזה. תיקון הברית כאילו? כפשוטו תיקון הכללי זה תיקון הברית. תיקון הכללי, רבנו אמר 10 מזמורים האלו זה מתקן הכל. זה נקרא תיקון הכללי. זה גוף המביא תיקון הברית. זה אומר שאי אפשר לדבר עד שלא תיקן תיקון הכללי. כן, זהו. לא, אי אפשר. כפשוטו. צריך להגיד תיקון הכללי. נקרא את זה לפשוטו.
איך זה... גם לשון הקודש, על ידי הדיבור, דיבורי תורה, דיבורי זה תפילה. מתקדש, כן, זה גם מבחינת תיקון הברית. זה גם תיקון הברית. אבל התיקון הכללי זה הולך על התיקון. 10 המזמורים האלו, תסתכלו שם בהקדמה עוד פעם. תלמדו את זה עוד פעם, בעיון קצת. מה זה בעיון? שימת לב. כל דיבור ודיבור שכתוב שם. חס ושלום, לא שאני לא, אני יודע. חולק, שכולם צריכים להגיד, אנחנו במיוחד בדור שלנו צריכים להגיד תיקון הכללי כל יום. באומן לא אמרו תיקון הכללי כל יום, רק שהיה קורה את אותו מקרה. רק אנש דה פולין שבאו, הם חידשו להגיד את זה. כן, כן. כל זה יום. נכון, לא זה אמרו נכון. בכלל תיקון הכללי. זה נכון. כן. רב לוי יצחק בנדר לא היה אומר תיקון הכללי בשבת. היה תמיד יוצא ועושה הכנות. אבל אנחנו... למה? אנחנו צריכים, כן, ברור, זה אני אומר. ברור שלא. כן, זה... ביום חולקל היה אומר? לא מדובר על זה. כן. אני לא יודע. לא יודע הסיבה. אולי זה מביא אותו זה בעצם. ההשגות שלך, נשמה. כל פנים, נעזוב את זה עכשיו. זה ההשגות של רוח הקודש, שיהיו דברים טובים. היו אומרים בעשרה בשבת תראה, כן. הוא לא היה אומר איתם? לפי התורה, כן. מה שכתוב בתורה פשוט... אבל הוא נתן להגיד. אמר שאפשר להגיד? הוא נתן להגיד. הוא לא עצר את זה. הוא בעצמו לא היה אומר. למה אני לא יודע? צריך עוד לברר את זה. זה לא משנה, זה לא בשבילנו, זה בטוח. הוא היה שומר הברית, ככה חזק. היה במדרגה גבוהה מאוד בשביל אותם. על כל פנים, זה הנקודה מה שצריכים לדעת. קצת, אני חייב כבר לסיים פה. צריך להיות ב8:45 בבאר שבע. רבותיי, תראו, מה שאני רוצה להגיד לכם, סתם להוסיף עוד איזה משל כדי לחדד את הנקודה. אני גרתי בתפרח, 30 וכמה שנים, לפני 36 שנה, כשהתחתנתי, גרתי בתפרח. תפרח, מושב תפרח. לדבק? שם יש... כן, כן, יש שם ישיבה, לא? כן, כן. בקיצור, אשתי נולדה שם. אשתי הייתה בת מושב. כל פנים, אז גרתי שם כמה שנים. 2-3. אז כשהיינו תולעים שם כביסה, שם יש הרבה רוחות, גם בקיץ. מדבר שם. רוחות חזקות. כשהיינו תולעים כביסה, ביום אפילו שאין שמש, אבל יש רוחות חזקות, הרוח מעיף הלוך ושוב, תוך 10 דקות, רבע שעה, הכל היה יבש כבר. אז אמרתי סתם, לחדד את הנקודה הזאת של כשאדם נכנס בעבודת השם, אז זה הדרך שמראים לו התרחקות, אתה עומד במערב, בעולם במזרח. בעולם קורא לך. כל דדי דופק, הוא אומר את אהבה, זכור אהבת קדומים ואתה רץ, אתה רוצה להתקרב אליו. אתה רץ אליו, והוא מעיף אותך. אבל אתה רץ בחזרה, הוא מעיף אותך עוד פעם, אז זה כמו הרוח שמעיף הלוך ושוב, אז מהר מאוד יתייבש כל הגאווה, כל הלחות של התאוות והמידות, או בראשם הגאווה. בגד לא מתנגד, הוא עף לאיפה בשביל זה רבינו ממשיך, וצריך, היות שזה צריך זה מה שיהודי צריך לעבור בחיים. ומילא רבינו ממשיך ואומר, וצריך התחזקות גדול מאוד מאוד, לבלי ליפול בדעתו חס ושלום, כשרואה שעוברים כמה וכמה ימים ושנים. במקום אחר הוא אומר הרבה, לא סתם כמה וכמה ימים ושנים, אלא שנים הרבה, של עשרות שנים, עד שיכולים לנקות את היהודי מהגאווה שלו, זה עשרות שנים. עשרות שנים. האדם הראשון, אחרי החטא נאמר לו שהוא צריך לפרוש 130 שנה. פרש 130 שנה, כתוב בגמרא, בגמרא עירובין נדמה לי, ש130 שנה מן השמיים הביאו אליו כל רוחות שבעולם, וכל הזמן נכשל לבטלה. ומזה נולדו כל המזיקים והרוחות וכו'. והרבי נתן אומר בהלכות פסח, הלכה ט', עוד כ"א שם באזור. הביא את הגמרא הזאת, ומה עבר עליו. 130 שנה, אתה מבין לזה? להגיד את זה, זה שנייה אחת, לכתוב את זה, זה 3 מספרים. 130 שנה בן אדם קורא את עצמו, רוצה קרבת השם, הוא רוצה לתקן את החטא, ומן השמיים כל הזמן מראים לו התרחקות. מרחיקים אותו כל הזמן בלמעלה. אבל מה, הוא החזיק מעמד? הוא בזכות שהחזיק מעמד. אחרי 130 שנה הוא זכה להתחתן, חזר, ויצא ממנו שת, שממנו הושתת העולם, שממנו יצאו האבות והאימהות, בכל עם ישראל, משה רבינו וכל.
ואחר כך כזה תיקון גדול. דווקא הוא למד אבל את זה. איך? למד את התשובה מקין, כתוב. אם הוא רוצח כן, וזה, כן. דווקא למד לעשות תשובה. מי שיותר לא... אז זה מה שהיהודי צריך לדעת. שמה שלא אומר, אל תחתום קבע ליצרה שלך. צריך לדעת, העבודה שלך, אין לנו בחירה רבותיי להצליח בחיים. אין לנו כוח, אין לנו בחירה להוציא מכוח לפועל. עבודת השם שלנו, הבחירה שלנו, זה ללחם. זה הכל. ועל זה נאמר, כי תצא למלחמה לא יבאך, ונתנו השם אלוקיך בידיך. הוא ייתן אותו. מלחמה לשם בעמלק מדור דור. מי ישחוט את היצר שלך? אתה לא יכול לשחוט אותו. אתה לא יכול להתפטר ממנו. אין לך בחירה להתפטר מהיצרים שלך. וכל עוד שיש לך יצרים, אין ספק שתיפול. זה חיוב המציאות כזה. אין מה לעשות. אבל מה כן? עליך מותר ללחם. ואם אתה נלחם, בסוף אתה תזכה. ונתנו השם אלוקיך בידיך. בסוף, הבורא עולם ייתן את היצר בידיים שלך. בקיצור, יהודי שכאן, אומר רבי נתן, הוא בא, השמש מטהר. יהודי שפה עושה מה שצריך, מה שמוטל עליו לעשות. הוא עושה, יבוא למעלה טהור לגמרי. אם יש דין למטה, אין דין למעלה. אדם שכל יום מדבר דיבורים לשם יתברך, עושה תשובה כל יום, התבודדות, כותב תפילות, לומד ספרים של רבנו, ויש להעיר ולחזק את הציבור מאוד מאוד, כל יום לראות, ללמוד ספר ליקוטי ההלכות. שזה רבנו הקדוש ממש, שליקוטי מרן אנחנו לא מבינים כמעט כלום. מי שמסביר למייסת ליקוטי מרן זה רבי נתן, ליקוטי ההלכות. שרק הוא ידע מה רבנו רוצה, לראות כל יום, ללמוד עלים לתרופה. לראות, להגיד כל יום ליקוטי תפילות. ועל ידי זה, אדם יזכה לחיים טובים ארוכים, חיים טובים ונעימים בזה ובבא. על ידי זה, על ידי הספרים האלו, שזה דת רבנו, אפשר לזכות להכל. להכל, רבנו בונה אותך, שתהיה אדם נורמלי, שתהיה אדם מיושב, שתהיה אדם עם שלוות נפש. יש פה כזה דת נפלא שאין באף מקום. יעזור השם יתברך בעזרת השם, בזכות רבנו הקדוש ותלמידו הקדוש רבי נתן, נזכה בעזרת השם לחזור בתשובה שלמה. על ידי זה נזכה לכל הטוב, לכל הישועות, נזכה לכל טוב סלע. רבותיי, רק מגיע לי מזל טוב, יצא ספר חדש, סוד ההתערות, מי שרוצה, 30 שקל. כל דיסק עולה 5 שקלים.